רגע, תעשו תמונה בבקשה. שיהיה לנו בריא, אז עם יקר. שיהיה עוד הרבה שנים, ונראה, נזכה לראות אותו עוד הרבה זמן. עד 120, בריאות שלמה. שיעמוד בריאות ואריכות ימים. בעזרת השם, בראות מין. בריאות, אריכות ימים, ונפגש בחגיגה של 100, בעזרת השם. בריאות, אריכות ימים, ושיזכה לחגוג איתנו הרבה הרבה. נשקו אותו, נשקו I'm not afraid.
اخرجوني وفقوني بحبلون ايوا שנים הגעתי לבית הכנסת עדס עם מורי ורבי שיעריך ימים ושנים ואין לו רפואה של אמא אברהם אזולאי וכשהגעתי לעדס אז שאלתי אותו איך יש סדר מופתי בצורה כזו מיוחדת זה אומר כי יש גביים אסור ונאמן מגיע למחיית גביים בשביל לא הגענו היום ילילי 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 Azim, my name.
يا بيت وقت
Oh, God.